שלום לכולם, שמי בנור חוסן. קיבלתי מכם כמה בקשות להשיג למד קסמים קלפים, קסמים יפים וללמד קסמים מוזרים ולהראות לכם. אז יש לי פה קסם שגת פילים, קסם מיוחד. אמרתי לזה שאיתם אני לא אלמד כי זה קסמים קנויים, אבל אמרו לי בסדר, לפחות תראה לנו את הקסמים שאתה יודע לעשות וזרים. אז זה קוראים לקסם משגת פילים. בשביל הקסם צריך שרשרת. זה לא שרשרת אפשר לעשות מכל דבר, קונים מזה, אבל אפשר לעשות את זה. אפשר גם לעשות בבית כל דבר עצמי של שרשרת ברזל, אין בזה שום סוד. אתה יכול לעשות את זה פשוט. המטרה שלנו של להכניס ככה, שנייה נראה את זה בשנייה, הנה נראה לכם. נכניס את זה, נכניס ככה בשנייה זה ולהשתחרר, להתחבר, סליחה, אני תמיד מבלבל, לא יודע מה יש לי, ככה, אתם יכולים לראות שזה כאן, להתחבר. חשבתי להתנדר, לבדוק את זה שבמש יש קשר פה. עכשיו נראה לכם את זה במצב אחר. הנה ככה תראו. הנה אני לוקח את השרשרת שם, יכולים לראות שזה יתחבר. חשבתי את זה לבדיקה, עוד פעם אני אעשה את זה. קשה לעלות על הקסם, קשה מאוד. שנייה. צריך לתאמן על הקסם הזה, כי לפעמים אתה יכול לעשות פדיחות. שאתה לא מצליח לך נקרא פדיחות. אז הנה, נוסעות. אפשר לעשות את זה כמה פעמים. אז כמו שאמרתי, את הקסמים האלה אני לא אלמד. אז תודה רבה. תודה רבה שצפיתם בכל הקסמים שלי ותרשמו לעוד שלי. תודה.